בסייעתא דשמיא, היום אנחנו נדבר בעניין תיקון חטא אדם הראשון, חלק ב'. והסוגיה שהיום נלמד זה מה אדם וחווה הפסידו על ידי החטא. 2. מה דרכי התיקון נפקמינה בעצם בשבילנו, כי כל הנשמות שלנו היו בתוך נשמת אדם הראשון. הדבר השלישי בעניין מה שעם ישראל למדו על ידי הר סיני, פסקה זו המתן, האם הכוונה דווקא עם ישראל הגברים, אבל הנשים לא, או אולי הוא הדין נשים. למה שיהיה נפקמינה ביניהם? כי העם ישראל עמדו על יד הר סיני, פסקה זו המתן בכוח קדושת התורה, שהם קיבלו את התורה, אבל נשים שהן פטורות מכל מצוות עשה שהזמן גרמה, כמו שכתוב בגמרא בקידושין דף כ"ט, השם האישה היא לא בכלל זה. מה תגיד? פסקה זו המתן, אבל לא פסקה זו המתן כמו של הגברים. מצד שני, כשהעם ישראל חטו בעגל, חזרה זו המתן. ברגע שזו המה חזרה, נשים, הם לא היו בכלל חטא העגל, אז אם נשים שלא היו בחטא העגל, אולי אין רבה, אולי הן יותר זקות, אולי הן יותר תאורות מן הגברים. גם זה נלמד. מה לגבי אותם נשמות ישראל שבכל הדורות? הרי אנחנו מדברים על עם ישראל שהיו באותו הדור. אלה שהיו במדבר, שקיבלו את התורה, פסקה זו המתן. אחר כך בחטא העגל חזרה זו המתן. מה הדין אנחנו? כל הנשמות של כל הדורות הבאים שאחרי מעמד הר סיני, איך בעצם אנחנו גומרים, איך אנחנו גורמים לנשמות שלנו לצאת מזוהמת הנחש? כי מה שמעכב בנו ומה שמעכב את הגאולה זה ההתחברות של האדם לתוך זוהמת הנחש. תכף נסביר בדיוק מה זה אותה זוהמה. לא רק כפשוטו שבא נחש והטיל זוהמה בחווה, אלא זה הוא הטיל בה, כמו שאור החיים הקדוש אומר, הוא הטיל בה מידות רעות, כמו נראה עוד מעט את הלשונות שברוך חיים הקדוש, וכן על זה הדרך. ובראשם, אז כל, מה עם הדורות הבאים? מה הדין הגרים? מה הדין כל המתים שחיה חזקל? למען דאמר בגמרא בסנהדרין דף צדי ב' עמוד ב', שהמתים שחיה חזקל זה היו בני אפרים שיצאו 30 שנה קודם הקץ, יצאו ממצרים. עד שתפסו אותם הפלישתים שהיו בגת, והרגו אותם בגלל שהם דחקו את הקץ. כך מפורש בגמרא בסנהדרין דף צדי ב' עמוד ב'. אותם בני אפרים, אומרת הגמרא בסוף, בא יחזקאל בבקעת דורה והחיה אותם בחזון העצמות היבשות. על כל פנים, לדעה אחת מתוך 5 דעות בגמרא בסנהדרין דף צדי ב' עמוד ב', אותם המתים האלה שהחיה יחזקאל הנביא, הגמרא מספרת עליהם שהם עלו לארץ ישראל, נשאו נשים, הולידו בנים, הולידו בנות, ומהם עומד רבי יהודה בן בטרה ואומר, רבה של נציבין, כמו שכתוב בגמרא בפסחים דף ג' עמוד ב', כמו שכתוב בגמרא בסנהדרין דף למד ב' עמוד ב', עומד רבי יהודה בסנהדרין ואומר, דף צדי ב' עמוד ב', אני מבני בניהם של אותם המתים שהיה חזקאל. אתם רואים את התפילין שאני לובש? אלו התפילין האלה הניח לי אבי הבא, זה קיבלנו מירושה מהסבות שלנו, שהם המתים שהיה חזקאל בבקעת דורה. אותם המתים האלה, שהחיה אותם יחזקאל, הרי הם לא היו במעמד הר סיני. אם הם לא היו במעמד הר סיני, איפה פסקה זו המתן? וכמובן גרים, איך פוסק את הזוהמה, ואם יש הבדל בין גר לבין גיורת, זה הרבותה היום הנושא, שעכשיו אנחנו נלמד אותו עם ירצה השם. אז קודם כל, כשאדם הראשון חטא, הסברנו שבוע שעבר, ולא נכפול את הדברים, לאיזה השגות, מעט השגות רוחניות שהוא הגיע, אי אפשר להבין מה היה הדרגה של אדם הראשון קודם החטא, כמו שכתוב בגמרא במסכת סנהדרין, דף נ"ט עמוד ב'. איזה דרגות עצומות היה אדם הראשון. עד כדי כך שהזוהר כותב בפרשת בראשית דף ל"ד, שהקדוש ברוך הוא בחר בבריאה האחרונה לברוא אותה, זה את האדם, שהכל יהיה לו מתוקן, כמו שכתוב בגמרא בסנהדרין דף ל"ח עמוד א'. הדרגה של אדם הראשון קודם החטא, מה היה בגן עדן מקדם? זה מה שאנחנו מברכים את החתן והכלה, יצירך בגן עדן מקדם. אתם יודעים מה הפירוש בגן עדן מקדם? האדם וחווה היה להם דעת אלוקים קודם החטא, היה להם דעת אלוהית, הם היו בדרגה עצומה שאי אפשר להבין. עד כדי כך שהזוהר כותב בפרשת בראשית דף נ"ד עמוד ב', נ"ה עמוד נ"ה נ"ו, בפרט בנ"ה ונ"ו, הזוהר כותב שכל סדר האותיות של התורה, איך זה הולך הרי? א', ב', ג', ד', ה', ו', נכון? אלפא, בטא. כשאנחנו אומרים בשני וחמישי,
את הסליחות, מה אנחנו אומרים? אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשיהם. גיבורים לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות, נכון, היו לנו לחומה, ולמחסה ביום זעם, זועחים, לפי סדר אלפא בטא. כל פעם שכתוב סדר אלפא בטא, זה כוח של התורה. אתם זוכרים, דיברנו על זה בזמנו לפני כמה שנים, כשעשינו שיעור על הווידוי, הבאנו דברי רב חיים מוולוז'ין בספרו נפש החיים, בדרוש שלו של הסליחות, שם הרחבנו בדברי רבותינו המקובלים, שכל הסוד של אלפא בטא, זה הכוח של התורה. דוגמה, בגמרא בברכות, דף דלת עמוד ב', למטה, שהגמרא אומרת שם, כל האומר, תהילה לדוד בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. אדם שאומר שלוש פעמים ביום את המזמור תהילה לדוד, מוסיפים לזה גם אשרי יושבי ביתך עוד אלו חסלע, אבל העיקר מה שחזל אומרים זה כל האומר תהילה לדוד שלוש פעמים ביום. פעמיים אנחנו אומרים את זה בשחרית, הפעם הראשונה בזמירות, הפעם השנייה אחרי אמירת נפילת אפיים, אומרים אשרי יושבי ביתך, והפעם השלישית קודם תפילת מנחה. אשרי יושבי ביתך, תהילה לדוד. הגמרא אומרת, מבטיחה, כל מי שיגיד את זה בכל יום שלוש פעמים, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. למה? מה המיוחד במזמור הזה יותר מכל המזמורים? אומרת הגמרא, למסקנה הגמרא אומרת, בגלל שיש בו שתי מעלות. המעלה הראשונה שיש בו, סדר אלפא בטא. תהילה לדוד, ארוממך אלוהי המלך, ואברכך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך, ואלה שמך לעולם ועד. גדול השם מהולל מאוד. ככה זה הולך לפי סדר אלפא בטא. אמנם חסר שם את האות נון, והגמרא מפלפלת למה אין נון באשרי, והגמרא אומרת כי נון זה רומז למפלתן של ישראל, לכן לא רצו לכתוב אותה לעדיה, אבל אף על פי כן בא דוד וחזרן וסמכן ברוח הקודש, ואמר סומך השם לכל הנופלים. כמו שכתוב בפסוק, נפלה, לא תוסיף, קום בתולת ישראל. אז כמו שהיו מפרשים חכמי מערבה, או כמו שהמער שם מסביר שם בברכות דף דלת עמוד ב', שגם הליבה דה התירוץ הראשון של הגמרא, ככה אפשר להסביר שזה לטיבותה. הנפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל, זה לטיבותה. שאף על פי שעם ישראל נפל, בכל זאת, קדוש ברוך הוא מרים אותנו, ולא משאיר אותנו יורדים למטה. וזה בעצם מה שכתוב בפסוק של סומך השם לכל הנופלים. אפילו שכנסת ישראל נפלה, ירדנו, הפסדנו, בא בורא העולם, מחבק אותנו, מרים אותנו, אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו ורומנתנו מכל הלשונות. הוא לא רק בחר בנו ואמר לנו אנחנו העם הנבחר והשאיר אותנו שפלים ורמוסים, אלא עשה אותנו שאנחנו נהיה העם הנבחר, רומם אותנו מכל הלשונות. בכל המקומות, בכל העולם, לפי סטטיסטיקה, המדליות שהכי מקבלים אותם זה יהודים. בפרט יהודים מעם ישראל, מארץ ישראל, יש להם מעלה, פריבילגיה. וככה השתבח שמו, קדוש ברוך הוא בא וקרב אותנו. מה כתוב שם? דבר עצום. אומר המהרש"א, יש שם בעצם שני דברים בתהילה לדוד. הגמרא אומרת שתהילה לדוד יש בה שתי מעלות. האחד, המעלה הראשונה, כמו שאמרנו, זה סדר אלפא בטא. המעלה השנייה, כי יש שם את הפסוק, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. אז תהלל הגדול, למה אנחנו לא אומרים? הלל הגדול זה כי לעולם חסדו, דו להשם כי טוב. למה את זה אנחנו לא אומרים? הרי כתוב שם פסוק של נותן לחם לכל בשר, כי יש שם רק את העניין של נותן לחם לכל בשר. אומרת הגמרא, אולי תגיד את המזמור של אשריתם עם ידיך הולכים בתורת השם, קופיוטט. תגיד את מזמור קופיוטט בתהילים, ששם יש שמונה פעמים את כל אלפא בטא, וגם לא חסר שם את האות נון. אומרת הגמרא, נכון, יש שם אלפא בטא, אבל אין שם הודעה על המזונות. הרי שבמזמור אחד של תהילה לדוד, שאנחנו רואים שלוש פעמים ביום, מובטח לנו שאנחנו בני העולם הבא, מה המעלה שהאדם אומר את המזמור הזה? אומרת הגמרא, יש בו שתי מעלות. האחד, יש בו סדר אלפא בטא, הדבר השני, יש בו מעלה שהודעה לקדוש ברוך הוא על המזונות. מסביר המהרש"א, מה זה שני הדברים האלה שאנחנו רואים בתהילה לדוד? אומר המהרש"א, וזה מחשבה של כל אחד שהוא חושב בזמן שהוא אומר תהילה לדוד, שיחשוב מה הוא אומר. כי אחרת כותב רבי דוד אבו דרם, על מה מובטח לך שהוא בן העולם הבא? אם אתה אומר תהילה לדוד ואתה סופר דולרים, והמחשבות שלך כאילו אתה חושב על היונים שיש בחוץ. מה? צריך להתבונן במזמור, מה הוא אומר לך? ההתבוננות הראשונה, אומר המהרש"א, זה מזון לנשמה. הרב הארי כותב מפורש.
בעץ חיים, בשער מ"ג, שהמזון לנשמה זה התורה הקדושה. התורה והמצוות הם המזון. הם האינפוזיה של הנשמה שלנו. רציתי להביא איתי את הקומרנה, אבל שכחתי. יש בספר נתיב מצוותיך, אתה תמצא לנו את זה אולי. בנתיב מצוותיך של הרב הקדוש מקומרנה, בנתיב התורה. יש לו שם על האמונה, נתיב התורה. נתיב מצוותיך, נתיב התורה, על ההתחלה, בשביל הראשון. שם הוא כותב מפורש, הוא מעריך בדברים האלה של הרב הארי, שכל המזון של הנשמה זה על ידי לימוד התורה. כשאנחנו לומדים תורה, אנחנו מעמידים את כל העולם, כל העולמות עומדים. אנחנו הכיפת ברזל האמיתית של העולם. לא צריכים הספקות מארצות הברית שיספיקו לנו, אלא אנחנו רמת דוד, אנחנו בעצמנו, כולנו רמת דוד, לא רק שלום דדון. כולנו רמת דוד, כולנו עוסקים בכיפת ברזל, חזקה חזקה בכוח התורה שאנחנו לומדים, וזה ודאי כך. ואנחנו מאמינים שככה זה, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגי יומם בלילה. והנה, כיוון שהתורה היא מעמידה את העולם, והתורה היא זה שנותנת לנו את הכוח, והתורה, כמו שהרב הארי אומר, אמרתי לכם, היא מזון לנפש, היא מזון של הנשמה, זה האוכל, זה האינפוזיה שלה. כמו אנחנו קמים בבוקר, צריכים לשתות משהו, בשביל לתפקד, צריכים לאכול משהו, צריכים את יונתן שיהיה בריא, שיביא לנו נס, שנוכל לשתות. אז זה מזון לגוף, אבל יש מזון לנשמה. מזון לנשמה, אתם זוכרים את השיעור שדיברנו לפני כמה שנים על נשמה יתרה בשבת, ושם הסברנו שרשי כותב בבצד אפתת זין, שאפילו, תענית זה כתוב גם הסוגיה הזו בדף חף זין עמוד ב', אבל רשי מובא בבצד את זין עמוד א', ששם רשי כותב שהמעיים של האדם מתרחבות, ושאלנו, אם האוכל זה מזון לגוף, ושבת זה מעין עולם הבא, אז מה שייך להגיד שהמזון, שהנשמה מתרחבת, שהמעיים מתרחבות, הרי אם הנשמה אוכלת, וזה מזון הנשמה, אז לא צריך, כן זה זה, נו, אז תפתח לנו את זה רבנו. מה? על נתיב מצוותיך, זה הספר, נתיב מצוותיך, שער נתיב התורה. נתיב התורה על ההתחלה, הפרק הראשון, השביל הראשון. תראו משהו יוחד. אז זה, דיברנו שמה שרואים שהמעיים מתרחבות, זה הכוונה להביא באמת מזון לנשמה. שהמזון של שבת, האוכל של שבת, זה לא אכילה גופנית, זה אכילה רוחנית. לכן החפץ חיים אמר שאפילו אדם שהוא בר מינן, יש לו בעיה עם סוכר, אומר בשבת אין בעיה שאוכל דבש, אין בעיה שישתה סוכר, ככה החפץ חיים אמר. אומר למה? הוא אומר כי זה מזון רוחני, זה לא שייך לגשמיות. כמובן שאדם צריך להאמין בזה. אם אתה תאמין בזה, אז יפעל בך, אבל אם לא תאמין בזה, תגיד, מה החפץ חיים אמר? איך יכול להיות? האם אמרת איך יכול להיות, סימן שאתה לא מאמין, אז זה לא יפעל בך. הכל כמובן, הכל זה באמונה של האדם. אז נחזור למה שדיברנו, שהנשמה היא מקבלת את הכוח שלה מהתורה הקדושה, והתורה היא זו שמעמידה את העולם. ולכן כשעם ישראל עמדו על הדר סיני, פסקה זו המתן. האדם וחווה קודם החטא, כמו שאמרנו, אז היה להם כוח של אלפא בטא. כך אומר הזוהר, בדף נוני עמוד ב', פרשת בראשית, שהכוח של אדם וחווה, הם קיבלו אור בנשמה שלהם מאותיות התורה. אז איך אותיות התורה אמרנו? זה הולך לפי סדר, א', ב', ג', ד'. והנה, זה ההסבר שתהילה לדוד, למה הזכרתי את זה? כי בתהילה לדוד כתוב במערשה, שהכוח של האלפא בטא שיש שם, זה בעצם רומז לאדם כל בוקר, איך שהוא קורא את התהילה לדוד, תזכור. כמו שעכשיו אתה הולך לקחת אוכל מזון, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון אוכל לגוף, אל תשכח את האלפא בטא. למה בחרו דווקא את האלפא בטא? לרמוז לך שאתה צריך לעסוק בתורה, שהתורה היא אור של העולם, מאלף ועד תו. כך כתוב במערשה, ככה מתבהר בדבריו. בהקשר של זה הבאתי את זה פה, שהעניין שאדם וחווה היו קודם החטא, הם קיבלו אור דרך התורה לפי סדר א' ב'. כשחטאו, כל האותיות של התורה התבלבלו. ואז הם הפסידו אור עצום. עד שבא אדם ועשה תשובה. איך הוא למד לעשות תשובה? ראה את קין. אמר לו קין, אדם אומר לקין, מה אתה רוקד? מה אתה שמח? הרי הרגת, רצחת את הבל אחיך. אמר לו קין לאדם הראשון, אבא,
מה, אתה לא יודע שיש תשובה? רצח את אחיו, אומר לו יש תשובה. מיד שמע את זה האדם הראשון, אומר המדרש רבה בפרשת בראשית, מדרש כותב מפורש, וזה גם בפרקת רבי אליעזר מובא, המדרש אומר בפרשת בראשית, מיד פתח אדם הראשון את הפה שלו בתחיל השיר, ואמר מזמור שיר ליום השבת. שם המדרש כותב שהוא ספק את כפיו, עשה מחיית כף, הוא היה ברסלבר, אדם הראשון, והתחיל למחוא כפיים. הבאת לי בראשית ב' נשמה, זה תולדות, תביא לי בראשית א', אבל גם זה נשתמש אולי, נראה, תשאיר פה. אתה לא יודע איפה אתה נוסע. לכן, במזמור שיר ליום השבת, כך כתוב במדרש שאדם פתח, ממי הוא למד לעשות תשובה? מקין. הרבה מהרבותינו הראשון, המפרשים, דיברו על זה בפרשת, בשבת תשובה, שם דיברו על זה, על כל המדרש הזה. בכל אופן, זה מדרש פה. במדרש כף ב' זה. ויצא קין מלפני השם. הנה, מה זה יצא? יצא שמח. איך מה דעת אמר אינו יוצא לקראתך? כמו שכתוב אצל אהרון שיצא לקראת משה, משה הקדוש ברוך הוא אומר לו יוצא לקראתך ורחב שמח בליבו. אז גם פה כתוב שהוא ויצא קין מלפני השם, הוא יצא שמח. אומר המדרש, מדרש רבה, פרשת בראשית כף ב' אות י' ג'. פגע בו אדם הראשון, אמר לו, מה נעשה בדינך? אמר לו, עשיתי תשובה. ונתפשרתי. התחיל אדם הראשון מטפח על פניו. אמר, כך היא כוחה של תשובה? ואני לא הייתי יודע? מיד עמד אדם הראשון ואמר, מזמור שיר ליום השבת. כך כתוב במדרש. וזה גם במדרש תהילים מובא, גם בפרקי דרבי אליעזר. זה מובא בכמה מקומות המדרש הזה. רואים? שאדם עשה תשובה, ברגע שהוא עשה תשובה, הקדוש ברוך הוא מחל לו על העוון. אומר הזוהר הקדוש בבראשית דף נ"ה עמוד ב', ברגע שאדם וחווה חזרו בתשובה, חזרו להם האור של אותיות התורה אל נשמתם, אבל לא לפי סדר אלפא בטא, אלא לפי סדר תו שין רש קוף, תשרק. כמו, תמנו מרעות, תשש כוחנו מצרות, נכון? שחנו עד לימוד, שפלנו עד עפר. תאבשים, אחרי זה רש, רחום כך עם מידתנו, קוף, כשעורף הוא אומרים אנחנו, צדי, צעקנו מבינו, זה נקרא תשרק. יש אלפא, בטא, א', ב', ג', ד', יש תשרק, תאבשים, רש, קוף. בסדר? עד שעם ישראל קיבלו את התורה. ברגע שעם ישראל עמדו על הדר סיני ופסקה זו המתן, אור התורה חזר אל מקומו, כי פסק זו המת הנחש, זוהמת הנחש פירושו של דבר מסכים שיש לנו, הפרעות שיש לנו, שלא נותנים לנו להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה הזוהמת הנחש. כל אדם מורכב שיש לו חלק ממנו שהוא נטוע בו זוהמת הנחש. כשאדם מפריד ממנו את הזוהמה, פירושו של דבר הוא מפריד ממנו את כל המסכים. כל פעם שאנחנו מתפללים יותר חזק, בוכים לקדוש ברוך הוא, דומעים לבורא עולם, כל תפילה היא בכוונה, במאמץ, בגעגועים לבורא עולם, כל לימוד תורה בחשק ובשמחה, כל התגברות שיש לנו, כל ניסיון, ואנחנו עומדים בו, אז אנחנו מורידים מאיתנו עוד מסך. ושירד מאיתנו עוד מסך, ממילא קל לנו לקום בבוקר מוקדם, קל לנו לומר תיקון חצות, הכל נהיה לנו יותר קל, הכל נהיה לנו יותר קל, אנחנו דבקים יותר בקדוש ברוך הוא, התוספות ברור, הלימוד ברור, הכל יותר טוב. למה? כי מפרידים מאיתנו את זוהמת הנחש. אבל כמה שאדם יותר קשור להוויות עולם הזה, והוא מחובר יותר חזק חזק בפנים, ממילא יותר קשה לו לעבוד את הקדוש ברוך הוא. ככה זה העניין הזה של זוהמת הנחש. בא הזוהר הקדוש, זה בעניין של אותיות התורה שהזכרנו מקודם. היו הפסדים גדולים, בין האדמה לבין הארץ ועוד, אבל הזוהר כותב, פרשת בראשית דף למדבר עמוד ב', רבי יהודה אמר, אחרי שאכלו אדם וחווה מעץ הדעת, שלושה נכנסו לדין אצל הקדוש ברוך הוא, האדם, חווה והנחש. שלושתם נידונו והתקללו. ולא היה העולם עומד על קיומו כראוי בכלל זוהמת הנחש שנכנסה בו על ידי החטא. עד שעמדו ישראל על ידי
בהר סיני לקבל את התורה, שאז העולם נטהר מזוהם התנחש. כותב על זה רבי יעקב מראג'י, גדול המקובלים שהיה במרוקו לפני כ-400 שנה, בספרו אמת ליעקב, עמוד רשע ענבר, שלא נתקן קצת מן זה הכללה שגרם חטא אדם הראשון, עד שעמדו ישראל לקבל את התורה על הר סיני, שאז נתקן אוויר העולם מן הזוהמה שהתפשטה בו על ידי חטא האדם. זאת אומרת, שאדם מחבל חטאו, כל העולם התקלקל, האוויר נהיה מזוהם, העולם נהיה בזוהמה, זוהמת הנחש. לא רק נכנסו באדם וחווה, אלא אותו הזוהמה, האוויר של העולם נהיה מזוהם. זאת אומרת, כשאנחנו קיבלנו את התורה, עמדנו בהר סיני, אז האוויר של העולם נהיה מזוכח. למה הרב יהושע שרבני אמר שהוא לא צריך להתקלח? במשך עשרות שנים הוא לא היה מתקלח בכלל, רק טובל במקווה כל בוקר, לא מסתבן, לא כלום. איך יכול להיות? אנחנו מזיעים, אנחנו אוכלים, אנחנו שותים, יוצא הפרשות, איך יכול להיות שממנו לא יצא? הוא היה נקי מזוהמת הנחש, והעידו שהיה ממנו ריח, ריח טוב יוצא מגופו. למה? כי הוא לא היה מחובר לתאוות העולם הזה. כמה שאדם יותר נקי, ממילא הנשמה שלו יותר נקי. יש לי איזה ראייה מהירושלמי. הירושלמי אומר שממתי צריך לאדם להרחיק מהצועה? יש לכלוך. אומרת הגמרא, מאז שהקטן כבר מתחיל לאכול דגן. מה שהוא אוכל לחם, כבר יש בו קצת דעת. אומר ירושלמי, מה הקשר בין הדברים? יצר הרע כבר מתחיל להיכנס. כלומר, מה גורם לזוהמה? היצר הרע, זה מה שגורם לזוהמה. לפי זה מובן, למה כשקדוש ברוך הוא בא ונתן את התורה, אז כולם באו לבלעם הרשע, ואמרו לו, גמרא אומרת בזבחים קופטז עמוד א', שבאו אליו כל גדולי אומות העולם ואמרו לו, בלעם, מה זה כל הקולות האלה? למה? כי כולם השתתקו. למה כל העולם שתק בכל הקולות ובברקים? למה? כי החטא גרם קלקול לכל העולם, אפילו האוויר הזדהם כמו שאמרנו. וכשנשמע קולו התברך בעשרת הדיברות, אז כל העולם הזדכך. אתם יודעים מה זה? כל העולם הזדכך. לפי זה אנחנו נבין דבר נפלא מאוד. רבי יוסי אומר בגמרא בעבודה זרה דפי עמוד א', ש כל זמן שעם ישראל לא קיבל את התורה, אז היה מיטה בעולם. ברגע שעם ישראל קיבל את התורה בעולם, לא היה מלאך המוות, כבר לא היה לו תפקיד. לא היה לו תפקיד. פסקה מיטה מן העולם, שנאמר, אני אמרתי אלוהים אתם ובני העליון כולכם, חיבלתם מעשיכם, אכן כאדם כמותו. כלומר, מבואר בגמרא, לידיה, שאם עם ישראל לא היה חוטא בעגל, לא היה מיטה. כלומר, פסקה מיטה מן העולם ברגע שעם ישראל פסקה זו המתן. עם ישראל עמדו על יד הר סיני, פסקה זו המתן, פסקה מיטה, לא היה מוות. אבל הרב, יש בגמרא, זה מובא, שיש יבמות ונחלות, הספר של אדם הראשון. אז איך היה מתקיים כל התורה של יבום, אתה שואל, ונחלות וכל הדברים? אז עשינו על זה שיעור פה, לפני שנים, איך האדם, אם לא היה חוטא, אז איך התורה, איך היה כתוב בה כל התורה? אמרה, עם ישראל לא היה יורד למצרים אם האדם הראשון לא היה חוטא. אז איפה היה לנו פרשת יציאת מצרים? איפה היה לנו פרשת המתוננים? איפה היה לנו כל חטא המרגלים? והבאנו על זה כמה תירוצים. ביניהם, בין התירוצים הבאנו את התירוץ של רבי אליהו כהן איתמרי, שכותב שהתורה עצמה אז היה מספר של אותיות, מספר של מילים, שממנה האדם היה מקבל השראה רוחנית, אור אלוקי. כמו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שיסתכל בתורה הוא ברא עלמה. אז התורה לא היה בה את הסיפורים של מערת המכפלה וחטא המרגלים, אלא התורה הייתה תורה בצורה מסוימת. ברגע שהעם ישראל חטא ונהיה חטאים, אדם הראשון ואחריו, ממילא האותיות נהיה להם צירוף אחר. ואז הצירוף, כך כותב רבי אליהו כהן מאיזמיר. הבאנו את זה פה בשיעור, לפני כמה שנים, אולי לפני 9 שנים, אני חושב. הבאנו אותו, שהוא אומר שכל האותיות בעצם הצטרפו למניין אחר. אבל לו יצויר שאדם הראשון לא היה חוטא, ממילא הכל היה מתקיים. וזה הרמק אומר, זה הפירוש הפסוק,
תורה חדשה מאיתית תצא. הרי זאת התורה לא תהיה מוחלפת. אז איך כתוב שלעתיד לבוא תורה חדשה מאיתית תצא? אומר הרמה, כי עכשיו התורה מאיפה מתחילה? מאות ב' מבראשית. וב' בראשית זה מהעולם הבריאה. אבל לעתיד לבוא התיקון יהיה שלם, התורה תתחיל מאלף. מהאצילות. כשהתורה תתחיל מהאצילות, אז הכל יהיה עניין אחר. איך יהיה ייבום, איך יהיה נחלות, זה כל זה יהיה השראות רוחניות. איך האבות הקדושים היו מניעים תפילין? איך? הרי אם הם קיימו את כל התורה כולה, כמו שכתוב בברייתא ביומה כ"ח, כמו שכתוב בגמרא במסכת קידושין דף פ"ב, אז הם קיימו את כל התורה כולה, איך הם הניחו תפילין? איך הם קיימו מצוות סוכה? הזוהר הוא שואל את זה בעצמו בפרשת הולדות. והזוהר אומר שהם קיימו תפילין בשעה שהם התעסקו בחפירת הבארות. הרי מה זה תפילין? אור אלוקי, חיבור לקדוש ברוך הוא. כמו שהזוהר קורא לתפילין, חיי המלך. אנחנו מניחים תפילין, חיי המלך אנחנו שמים עלינו. תגא דמלכא, כתר של הקדוש ברוך הוא שמים על הראש שלנו. לכן הגמרא בראש שלנו זין עמוד א' הקפידה על מי פושעי ישראל בגופם על קרקפתא דלא מניח תפילין. על מי שלא מניח תפילין של ראש. תפילין של ראש הרבה יותר חמור מתפילין של יד. כן? גם בקדושתו, תפילין של ראש הוא יותר קדוש מתפילין של יד. לכן כתוב בשולחן ערוך שאדם ייזהר, כשהוא בא להוציא את התפילין, ייזהר קודם כל להוציא תפילין של יד, ואחר כך תפילין של ראש. למה? שלא יהיה בעיה של מעבירין על המצוות. אין מעבירין על המצוות. אדם צריך מעלין בקודש ואין מורידין. אז אדם, איך האבות הקדושים היו מניחים תפילין? אלא תפילין זה אור. אנחנו צריכים לעשות את זה על ידי מעשה של תפילין של יד, תפילין של ראש, כריכות, כל הדברים האלה. אבל האבות הקדושים, הם באמת לא לקחו אור של בהמה וכתבו את כל העם הפרשיות. הרי כמו שאמרנו מקודם, שיציאת מצרים עדיין לא הייתה, אם יציאת מצרים לא הייתה, אז מה יהיה כתוב אצלם בתפילין? והיה עקיבי אחש, פתר חמור, פתר חמור דבדה בסה. אלא אומר הזוהר הקדוש, שהערע והמוחים והעולמות של התפילין שאנחנו עושים, הם היו עושים את זה בחפירת בארות, וככה הם היו מכוונים. שעל ידי חפירת הבארות בעצם הם ממשיכים השפעה אלוקית בעולמות העליון. וכן על זה הדרך בכל המצוות. אותו דבר רבי שמעון והבן שלו, כשהיו במערה 13 שנה. איך קיימו את כל המצוות? זה אחד התירוצים, שעל ידי הכוונות של המצוות, זה מה שהם עשו. וכן על זה הדרך. רואים שהמקובלים, יש דעות במקובלים שאפילו בשנת שמיטה, או בשבת, כל מיני דברים שאין לולב, נכון? בשבת הרי אנחנו לא נותנים לולב. איך יעשה כוונות? אלא עושים את הכוונות גם בלי לולב. כי הכוונות גם, אתה יכול לעשות אותן גם בלי לתפוס את ארבעת המינים. וכן על זה הדרך. יש הרבה ראיות לדבר הזה. אבל שאלת יפה. אז זה, הגמרא אומרת בעבודה זרה בדף ה', אומרת הגמרא שאם עם ישראל לא היה חוטא בעגל, אז לא היה מיטה בעולם. פסקה מיטה. כי מאיפה בא מלאך המוות, הסמך מ, מאיפה הגיע, מאיפה יש לו כוח? יש לו כוח לשלוט בגלל הזוהמה. למה המיטה של רבי שמעון עפה? 8 שיעורים עשינו על רבי אבא, נכון? הסברנו אחד הפירושים שלמה המיטה של רבי שמעון עפה באוויר אחרי הסתלקותו. הבאנו מדרש רבה בפרשת החרמות שמביא על כמה חכמים שהמיטה שלהם עפה. איך זה? הלושעיה השתיריה וכל החכמים האלה, איך זה המיטה שלהם עפה? אלא הם התנתקו מזוהמת הנחש, אבל הוא מת. הבאנו דוקטור, הבאנו רופא, לקחנו נוצה, בדקנו באף, וראינו שאותו צדיק הסתלק. תביא לי מדרש, מדרש רבה, ויקרא רבה. מפורש, ראינו שם על כמה חכמים שהמיטה שלהם עפה באוויר. איך יכול להיות שהמיטה שלהם עפה באוויר? אלא פירושו של דבר שהם היו מנותקים מן החטא. כמה שהוא היה מזוכח יותר מן החטא, ממילא לא היה שלטון למלאך המוות לשלוט בו. הנה נפתח בדיוק פרשת החרמות, תראה מה זה, זה יופי. המילה שונה מפורש שהם קמו ולא היה שליטה בהם. אין שליטה. כל השליטה שהוא יכול היצר הרע לשלוט באדם זה רק על ידי שהאדם מחובר איתו. אם הוא מחובר איתו, איך הגמרא אומרת? הוא מכשיל את האדם. הוא מכשיל אותו, הוא אומר לו בוא תעשה עבירה, בסוף מה הוא עושה? נוטל את נשמתו ממנו, עולה למעלה ומעיד עליו נגדו. כך מבואר בגמרא בבבא בתרא דף ט"ז. אז מי שמחובר איתו מפסיד.
אבל מי שמנותק ממנו, כמה שאדם יותר מנותק מהיצר הרע, אז ככה הוא מתקדש יותר, והוא נטהר יותר, ומלא אין עליו שלטון. אין עליו שלטון. הוא צריך להסתלק מן העולם. אז ראינו כבר הזוהר בסוף פרשת שמיני, בדף מבית, שהזוהר כותב שיש שלוש סוגים בסוג ההסתלקות. תמיד? אז יש אנשים שהסוג שלהם שבשעה זה כמו כמישחל בינתא מחלבה. פשוט, כמו שלוקחים שערה ומוצאים אותה מחלב. אבל זה הדרגה, זה הדרגה של החכמים בזמן שהם מתקדשים. שכמה שאדם הוא יותר קדוש, כמה שאדם הוא יותר טהור, ככה אין שלטון ליצר הרע עליו. אין, אי אפשר. הוא לא יכול להשתלט עליו. בכוח מה הוא השתלט עליו? אין, אי אפשר להשתלט. כל הכוח של השתלטות של היצר הרע של האדם, על האדם, זה אך ורק בגלל שהוא קשור ליצר הרע. אין משהו אחר. אז זה מדרש רבה פה. איפה זה? איפה המדרש הזה? אני מחפש את זה פה, אבל אנחנו נמצא את זה בעזרת השם. זה פה, זה באחרי מות. פה המדרש הזה רק. כל פעם לומדים בצורה אחרת של מדרש אחר, וכל פעם אנחנו, ברוך השם, עד שמוצאים את זה. עד שיום אחד יהיה זיכרון ונלמד, יהיה סייעתא דשמיא. אז נפתח בדיוק, ולא ככה סתם. אבל קודם כל נפתח לנו בפרשה, זה כבר טוב. עכשיו, אז זה המדרש אומר פה. בכל אופן, יש לנו פה לשאול שאלה עצומה. שאלה עצומה. עם ישראל, אמרנו, יצאו, אמרנו, עמדו על יד הר סיני, מה הסברנו? שפסקה זו המתן. ברגע שפסקה זו המתן, הם הגיעו גם לדרגת אדם הראשון קודם החטא. ככה הסברנו, שהם הגיעו לדרגת אדם הראשון קודם החטא. איפה זה? תליבנו לעובדך באמת, ותאר ליבנו ותאר ליבנו, ותאר ליבנו לעובדך באמת, תללי ללי ללם, תללי ללי ללי, ותאר ליבנו לעובדך באמת, ותאר ליבנו לעובדך באמת, ותאר ליבנו, ותאר ליבנו, ותאר ליבנו לעובדך באמת. תהילנו השם אלוקנו ואהבהו רצון, ואהבהו רצון. שבת קודשך, שבת קודשך. והנחילנו השם אלוקנו ואהבהו רצון, ואהבהו רצון. טוב, אני לא מוצא את זה, אבל זה פה. זה פה. טוב, צריך לחפש את זה בישוב הדעת. אוי, בכל אופן, זה המדרש רבה ובעיקר רבה ודאי. בכל אופן, פה יש לנו שאלה לשאול. כשעם ישראל אמרנו, עמדו על הדר סיני, פסקה זו המתן, חטו בעגל. כשחטו בעגל חזרה זו המתן. לאיזה זוהמה הם חזרו? הם חזרו לזוהמה כמו שהיה בזמן אדם הראשון, ממש אותו דבר כמו שאדם הראשון חטא, לאותו דרגה, או היות וכבר העולם נטהר על ידי מתן תורה, אז כבר זה לא אותו דרגה. רוב המפרשים הולכים, רוב מפרשי הזוהר, הולכים בעצם במהלך שברגע שהם חטאו, חזרו לדרגה של אדם הראשון קודם, לדרגה של אדם הראשון קודם, אחרת הם חזרו בזמן מתן תורה. ברגע שהם חטאו בחטא העגל, אז הם גם הם היו בדיוק בדרגה של אדם הראשון אחרי החטא. אדם הראשון הפסיד את הכל, גם הם הפסידו. אז זה לא רק שחזרה מיטה לעולם, אלא הם הפסידו והם הפסידו בגדול. רוב המפרשים ככה אומר, חוץ מאור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש יש לו שיטה אחרת. בואו תראו איזה דבר. זה זוהר בפרשת בראשית דף נון בית עמוד בית, שם הוויכוח במילה של הזוהר. הזוהר אומר כך, מה שאירה לאדם וחווה, ככה אירה לכל עם ישראל ביותם בהר סיני. קודם שחטו ישראל בעגל, ואמרו נעשה ונשמע, אברהם הם זוהמת הנחש, כי באותו הזמן התבטל היצר הרע. ואז הם נחזו בעץ החיים ועלו למעלה ולא ירדו למטה. כותב רבי יעקב מרג'י, שם בפירושו אמת ליעקב, עמוד רשע תו עין גימל, כשעמדו על הר סיני, כל הגופים של עם ישראל נזדקחו כמו הגוף הזך של אדם הראשון קודם החטא. אבל ברגע שחטאו, לבשו איזה גוף? לבוש חומרי. ובאותו הזמן שעמדו על הר סיני, זכו לדעת ולראות במראות אלוקים, עליונים,
ועיניהם העירו מאותם מראות עליונים שראו, והיו שמחים לדעת ולשמוע את הקולות העליונים, כי הזדקק חומרם, ולא היה עליהם לתורח. ואז הקדוש ברוך הוא חגר להם חגורות, איזה חגורות? משם הוויה. ולמה הקדוש ברוך הוא שם עליהם את זה? כדי ששום נחש לא יטמא אותם ולא יתבלבל עליהם. אבל כשחזרו ישראל להטו בעגל, כל אותם המדרגות והאורות העליונים הפסידו את אותם החגורות, המשיכו עליהם את זוהמת הנחש הרע כמו שעמדו לפני הר סיני, והרחת העגל ירדו ממעלתם עד כדי שלהסתכל על הפנים של משה רבנו לא יכלו. זה מה שכתוב בפסוק, ויראו מגשת אליו. אומר הזוהר, למה ויראו מגשת אליו? מלמד שהם הפסידו את כלי המלחמה, כלי הזין שהיה להם במתן תורה, הפסידו. מה עשה משה רבנו שלא ידבק בו מהזוהמה שנהיה לעם ישראל? לקח את האוהל שלו ונטע אותו מחוץ למחנה, שזוהמת הנחש שנדבק בעם ישראל אחרי חטא העגל לא ייכנס בהם, לא ייכנס בו. מה שלא היה קודם שחטאו בעגל, כי אפילו לפני שקרבו לפני הר סיני שעוד לא פסקה זוהמתן, לא שלט בהם הנחש כל כך כמו ששלט בהם עכשיו לאחר שחטאו בעגל. מה משמע? שלא רק שחזרה זוהמתן אחרי החטא, אלא הרבה יותר ממה שהיה לפני. באמת כך כותב הרמ"ק. הרמ"ק באור יקר חלק ב' שער ה' סימן י"ב עמוד קכ"ד. אומר הרמ"ק, שהייתה מעלתם גדולה קודם שחטאו, אף לא הם לא נתקרבו להר סיני שפסקה זוהמתן שם. ממעלתם אחר שחטאו בעגל להורות שירדו יותר ממה שהיו קודם קרבתם אל הר סיני. לפי הרמ"ק, לא רק שחזרה זוהמתם של ישראל אחרי חטא העגל, אלא אדרבה, נפלו הרבה יותר ממה שהיו לפני. יש הרבה מה לפלפל בנקודה הזו, אני פלפלתי בזה הרבה, הבאתי לשונות בזוהר. זוהר פרשת נוח דף סמך ג', זוהר נוח דף עין, זוהר פרשת ויחי דף רש כף ח', שם הזוהר כותב בפרשת ויחי על יעקב אבינו, כשיוסף הביא לו את מנשה ואפרים, מה התבטא יעקב ואמר? מי אלה לך? אומר הזוהר, מה פירוש מי אלה? אלא אלה רומז למה? לאלה אלוהיך ישראל, לעגלים. אומר הזוהר, הרי מי יצא משבט אפרים? ירבעם בן נבט, שנטע את שני העגלים, עגלי זהב, אחד בדן, אחד עד באר שבע, ולא נתן לאנשים לעלות להקריב קורבנות בירושלים. אומר הזוהר הקדוש, מה שהיו ישראל תיאורים מאותה זוהמה הראשונה שהטיל הנחש בעולם שגרם את המוות לבאי העולם, כשעמדו על הדר סיני פסקה זוהמתן, אחרי חטא העגל חזרה הזוהמה וגרם להם המוות להם ולכל הדורות. אבל כשראה יעקב ברוח הקודש שירבעם בן נבט עבד עבודה זרה ואמר אלה אלוהיך ישראל, נחרט ואמר מי אלה. כותב הרמ"ק באור יקר שמה חלק ו' פרשת ויחי שער י' סימן י' ח' עמוד רש ד', שמעו איזה לשון, עוצם הפגם של עגלי זהב של ירבעם היו קשים יותר מחטא העגל של עם ישראל במדבר. למה? כי חטא העגל היה אחד, עגלי זהב היה שתיים. דבר שני, עגל הראשון שעם ישראל חטא, זה היה בעצם בטעות שעם ישראל חשב שמשה רבנו כבר לא מגיע, והם רצו אלוקים, אז הם עשו את זה במטרה לא של כפירה בקדוש ברוך הוא, אלא הם רצו במטרה באמת של אלוה. לא כן, העגלי הזהב שעשה ירבעם, שעשה את זה במטרה להחטיא את הרבים. שלוש, עגל הזהב שעם ישראל חטא בפעם הראשונה, כתוב בזוהר הקדוש בפרשת כי תישא, בויקל, בכמה מקומות, שעיקר הפגם היה שם על הערב רב. היה שלוש בעם ישראל שחטאו, אבל הערב רב הם היו אלו שהביאו את המכשול. ואילו פה, ירבעם בן נבט הכשיל ממש את כל עם ישראל שחטאו בחטא. אומר הרמ"ק, הרי, אני הוספתי את שלושת החילוקים ביניהם, אבל הרמ"ק אומר את הדברים, רוח הדברים כתוב ברמ"ק, שעוצם הפגם שירבעם בן נבט החטיא את הרבים על ידי העגלים האלה, היו קשים הרבה יותר מחטא העגל שעם ישראל חטא במדבר. כיוון, תראו את הלשון שלו, שעוון העגל של מדבר תמה ונפסקה זוהמתו בימי ירבעם. הרי מי היה בזמן ירבעם? שלמה המלך. היה לנו כבר את בניין הבית.
כשעם ישראל הביאו קורבנות לבית המקדש, שמחו בבניין בית המקדש, אסמהנו בבניין עירך, ואבירותים לציון עירך ולירושלים, כל השמחה הזו שהעם ישראל כבר הביא את בית המקדש למקומו, מה זה גרם? לתיקון אותו הזוהמה. אמנם, מיטה לא פסקה מהעולם, אבל הזוהמה שנדבקה בעם ישראל באבון העגל נתהרה, כי מה היה אבון העגל? כפירה בקדוש ברוך הוא. מה גרם בית המקדש? קירוב עם ישראל לאביהם שבשמיים. מה היו מקריבים שם? קורבנות. 1,000 קורבנות, אומרת הגמרא בשבת דף למד, היה מקריב שלמה המלך כל יום. הרי שבית המקדש הפסיד את הזוהמה. עכשיו זה מובן טוב על פי דברי הזוהר בכמה מקומות, גם בחיי שרה, דף קוף למד, גם בזוהר אחד השיר השירים, דף פי ב', דף צדי, בכמה מקומות הזוהר כותב, ויש לזה מקור גם בירושלמי, במסכת נזיר, הירושלמי אומר מפורש, גם כן, שכשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, נכון? לא רק הנשמה שלנו נשמת ישראל, היא עליונה מעל כל אומות העולם, אלא הגוף שלנו שונה. הגופות שלנו שונים משל אומות העולם. לא רק במספר שיניים, אלה 32 שיניים, אלה 33. לא רק, אלא הגוף, התוצרת, החומר שלנו, הוא שונה. אתה רואה עיניים, אתה רואה ידיים, אתה רואה רגליים. שונה הגוף שלנו מהגוף של אומות העולם. כך אומר הזוהר. למה? כי כשהקדוש ברוך הוא יצר את האדם, את הגוף של האדם, אדם הראשון, רק עם ישראל היו בתוכו. הגוף. וכשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, אומר הזוהר חדש בשיר השירים דף פ"ב, הוא ברא אותו ממקום כפרתו. פירושו של דבר, הוא לקח את העפרה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם קודם. כשהוא סידר את העולם, הוא ברא את בית המקדש. הוא לקח את האדמה, את העפר, מאיפה הוא לקח? ממקום כפרתו, ממקום שהושתת העולם, מאבן השתייה, ממקום המזבח. משם הקדוש ברוך הוא לקח את האדם. וככה כתוב בירושלמי מפורש, בנזיר פרק שביעי. גם גויים גויים אדם ראשון. אתה שואל, הרי גם הגויים היו בתוך אדם הראשון, אבל זה לא נכון. אבל זה לא נכון, ההקדמה הזאת, כשכבודו אומר, למה? כי הבאנו ערים מפורש בכמה מקומות, שאדם היה, רק נשמות ישראל היו בתוכו, רק גופות ישראל היו בתוכו, שום דבר אחר לא היה בתוכו, רק עם ישראל היו בתוכו, ואם אדם לא היה חוטא, אז היה אדם הראשון, או יש שיטה שאומרת, היה רק, העולם היה מתקיים רק על ידי האדם ועם ישראל, לא היה אומות העולם בכלל. איך הם הגיעו? רק אחרי החטא. אחרי החטא, אומר הרב הארי, נשתברו העולמות, נהיה שבירה, נהיה בלגן, ואז יצאו, בכל ה-130 שנה האלה שהאדם הראשון ישב בגיחון, יצאו נשם ויצאו כל מיני דברים לא טובים, בדברים האלה נבראו, כך אומר הרב הארי. זה אחד המקורות לזה בספר הגלגולים, פרק א' בעמוד הראשון, על התחלה זה כתוב. והירושלמי שהזכרנו זה במסכת נזיר, פרק ז', הלכה ב', דף למדה עמוד ב', מפורש, אומר הזוהר, אומר הירושלמי, אמר רבי יהודה בן בטר, אמר רבי יהודה בן פזי, מלוא תרווד אחד נתן לקדוש ברוך הוא ממקום המזבח, וברא בו אדם הראשון. ולמה ברא אותו משם? כיוון שיודע הקדוש ברוך הוא שעתיד האדם לחטוא, מאיפה הביא אותו? ממקום כפרתו. ולכן כתוב בתחילת פרשת ויקרא, אדם כי יקריב מכם. אדם. אמר אדם? אדם יקריב מכם, שהאדם צריך להביא את הקורבן מאיפה? ממקום כפרתו, ממקום המזבח. אמר הקדוש ברוך הוא, הלוואי ברא ממקום המזבח ותהיה לו עמידה. זה מה שכתוב, ויצר השם אלוהים את האדם עפר מן האדמה. וכתיב מזבח אדמה תעשה לי. מה האדמה שנאמר לה על המזבח? אף כאן מזבח. מפורש, ירושלמי נזיר, דף למדי עמוד ב'. היין שם, מוצינה. אז אם כן, אתה רואה, האדם, הגוף שלנו שונה. זה לא רק הנשמה שלנו שונה, אלא הגוף שלנו שונה. מה עושים אומות העולם? כל הזמן מקנאים בעם היהודי. כל הזמן מקנאים מעם ישראל. ישמעאל, עשיו, אדום. כולם, כל אומות העולם מקנאים בנו. למה הם מקנאים? כי עיקר זוהמת הנחש נמצאת אצלהם, אצל אומות העולם.
ולמה הם מקנים בנו? כי אנחנו עם הנבחר, כי אנחנו הליגה הלאומית של העולם, זה השתבח שמו, זה אנחנו, עם ישראל. בתוך עם ישראל יש לנו את התורה הקדושה, אלה שהם לומדי תורה, הם הליגה של העולם. אנחנו יודעים תמיד, יש דומם, צומח, חי, מדבר, מעליו אומר הכוזרי יהודי. חכמי פורת יוסף היו אומרים, ומעליהם לומדי התורה. כי מותר האדם מן הבהמה אין, כי הכל עוול. אז מה מפעפע בנו? זה הרוח, הרוח אלוהים מרחפת. אומר הרמ"ק, לכן תבין שעוון העגל הסתיים בזמן ירובעם. אז ממילא פסקה זו אמה, ואיך זה נפעל, הסברנו? על ידי בניין המקדש. למה? כי האדם הגיע ממקום כפרתו, ממקום המקדש, ממקום המזבח, אז נבנה בית המקדש, נהיה שלום בעולם, נהיה תיקון. בא ירובעם, והתחיל לבוא ולהביא זוהמה. אומר הרמ"ק, זוהמת ופגם עגלי ירובעם עדיין קיימים. עד מתי? עד שיותם זוהמתם בחבלי משיח בן יוסף. ובחיבור שלנו על ענייני ימות המשיח, יש לי שם פרקים, כמה פרקים שלמים בענייני משיח בן יוסף. ושם הסברנו את כל העניין של סיבת הריגתו של משיח בן יוסף, והרחמנו את כל התיקון של משיח בן יוסף על ידי ירובעם בן נבט, והזוהר כותב בכמה מקומות, הבאנו כמה זוהרים מפורשים שכותב שהמשיח בן יוסף חייב לבוא דרך ירובעם בן נבט, או ניצוץ מירובעם בן נבט חייב להתלבש בו, ואז ברגע שהוא יהרג ממילא יהיה תיקון לזה. אמנם רבי יעקב אבו חצרה כותב שנהיה תיקון, קראנו פה את מחשוף הלבן שכותב רבי יעקב בוחצרה שוודאי לא יטוש השם עמו ונחלתו, ואחרי שהעם ישראל מתפללים כל כך הרבה שנים, כל כך בוכים לבורא עולם ומכוונים בתפילה בתשקוד, ולפי הרוחיים הקדוש מכוונים פעמיים, לא רק בתשקוד בתוך ירושלים במילים וכיסא דוד עבדך, אלא גם בצמח דוד עבדך מהרה בתוכת אחים, כותב הרוחיים הקדוש תכוון שם שלא ימות משיח בן יוסף. אומר רבי יעקב בוחצרה, מה נראה לך, כל התפילות שמתפללים מזמן התנאים כבר וכל הצדיקים על משיח בן יוסף, ראינו שאפילו נוח התפלל על זה. נוח! אומר הזוהר, התפלל על זה שמשיח בן יוסף לא ימות. אומר רבי יעקב חצר, הוא בוודאי הוא שמביא לא ימות. אבל מה? בחינה של הסתלקות יהיה במשיח בן יוסף. וכשיהיה הבחינה הזאת של ההסתלקות הזאת, ממלך כבר יתוקן האחת הזה. אבל רואים פה לשונות שחזרה זו המתן כבתחילה, רואים לשונות שהרבה יותר מלפני, לא כן דברי אור החיים הקדוש, תראה כמה הוא מסנגר עלינו. פרשת כי תישא, בספר אור החיים, פרק למד ב' פסוק י' ת'. הוא מסביר שם דבר נפלא. כתוב בברייתא בעבוד רבי נתן פרק ב' שמשה רבנו מה עשה אחרי חטא העגל? שבר את הלוחות. איך שבר את הלוחות? כל כך הפסד גדול אתה רוצה לבוא ולהפסיד את עם ישראל? בין ההפסדים, אם הלוחות לא היו נשברים, אומרת הגמרא בערובין נ"ד, לא היה שכחה בעולם. שכחה סדרה דמותה. שוב, זה קשור לזוהמה. כי ברגע שנהיה זוהמה, נהיה סדרה דמותה. מילא, נהיה שכחה בעולם. איך האדם זוכה לזיכרון בתורה? כמה שהוא יותר מנותק מהזוהמה, מילא יש לו, הזיכרון שלו מילא יותר פועל. פשוט. שואל האור החיים הקדוש, אבל משה רבנו איך שבר את הלוחות? אלא מובא בברייתא בעבוד רבי נתן פרק ב' נצטווה מפי הגבורה. הקדוש ברוך הוא ציווה אותו, לשבור את הלוחות. ציווה אותו שבר. איך שבר בדיוק? האותיות פרחו. ים של שאלות, ים של תירוצים יש על הנושא של שבירת לוחות. אבל לענייננו, אומר האור החיים הקדוש, אתה אומר שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו, איך הקדוש ברוך הוא ציווה אותו על כזה דבר? אומר האור החיים הקדוש, והנה הפסד גדול נעשה לישראל ועבור שבירת הלוחות, וצריך טעם, למה הבורא ברוך הוא מנע אותו בשבירת הלוחות? כך שואל האור החיים, וכותב האור החיים הקדוש, לפי שקודם שחטאו בעגל פסקה זו המתן במעמד הר סיני, ולכן מה זכו להיות עם ישראל? בני חורין. ומה כתוב על הלוחות? להיות חרות על הלוחות. מה זה חרות על הלוחות? אומר המדרש, חירות ממלאך המוות. והיינו, דסילוק הזוהמה במעמד הר סיני הוא ביטול המיטה מן העולם. אך אחר שחטאו בעגל, זוהמת החטא דבקה מהם, דבקה בהם, ומעתה צריכים היו למלאך המוות. ולכן ציווה הבורא למשה לשבור את הלוחות, כי אין דין זה להם שיהיו עוד בני חורין ממלאך המוות. אומר אור החיים הקדוש, והגם שלא חזרה הזוהמה ממש על ידי העגל לכמות שהייתה קודם קבלת התורה,
אף על פי כן שברם. מה כותב אור החיים? אור החיים הזה צריך להסביר את כולו, אבל כרגע לענייננו הנקודה הזאת. אומר אור החיים הקדוש, שעם ישראל עמדו על הדר סיני פסקה זו המתן. אפילו שחטו בעגל וחזר להם הזוהמה, אבל לא אותו זוהמה כמו שהיו לפני. למה? כי כבר היה להם את התורה. פירושו של דבר, המציאות של כל העולם השתנה בזמן שקיבלנו את התורה. אור החיים הקדוש לעניות דעתי הוא לשיטתו בכמה מקומות. למשל, בפרשת בשלח, שכתוב שם, וישוב הים לאתנו, לתנאו הראשון, שם גם אור החיים הקדוש אומר, איך יכול להיות שמשה רבנו בא וקורע את הים? פעם אחת. רבי פנחס בן יאיר אומר לנהר גיני, גיני גיני חלוק לי ממך. פעם ראשונה, פרק, פעם שנייה, שלוש פעמים הוא מצליח, איך יכול להיות? שמה, הוא יותר ממשה רבנו? אומר אור החיים הקדוש, משה רבנו כשקרא את הים, אפילו שהוא מוישה רבייני, הוא הרבן של נביאים, אספקלריה המהירה. אבל מה? מעמד הסנה, קדוש ברוך הוא התגלה אליו, אבל עדיין לא קיבל את התורה. אז לא היה תורה בעולם, ממילא היה צריך הרבה הרבה זכויות בשביל קריאת הים. אבל רבי פנחס בן יאיר, כבר הרבה שנים אחרי משה רבנו, אבל הוא כבר אחרי מתן תורה. יש כוח של תורה בעולם. ברגע שיש מציאות של תורה בעולם, אז כל העולם השתנה. זאת אומרת, וכלשון אור החיים הקדוש, כוח עמלי התורה על מעשה בראשית. כך הוא אומר. כך הוא אומר, הנה. תנאי הוא זה בכלל התנאים שהתנה השם על כל מעשה בראשית. להיות כפופים לתורה ועמליה, ולעשות כל אשר יגזרו עליהם וממשלתם עליהם, כממשלת הבורא ברוך הוא. תראה מה זה. ולזה, צדיק שיעמוד אחר קבלת התורה, יביא בידו שטר חוב אחד לקופו לחלק לפניו, ותמצא שכשלא רצה לחלק לרבי פנחס בן יאיר ולמדלווה אמו, רצה לקונסור פחד היה ממנו, אמר לו, תיזהר ממני, אני עוד רגע, אני אחלע אותך, אני אחזיר אותך, פה יש ים? יתייבש עוד מעט. היה בתל אביב, אחרי השואה, כמה שנים אחרי, היה אדם אחד, צלם, צלם. יש לו שם תמונה של רבי מאיר שמחה הכהן מדווינסק, בגדול, של בעל האור שמח, המשך חוכמה. כמה אנחנו לומדים בו, כמה מזכירים אותו בשיעורים הרבה. והיה הגאון רבי מאיר שמחה מדווינסק, תמונה שלו בגדול. יום אחד נכנס שם איזה מישהו לחנות, ראה אדם חופשי, חופשי, חופשי. אמר לו, תגיד, מה לך ולתמונה של הרב הזה? כמובן, אתה אומר לי מה לי ולתמונה? מה זה היה הרב שלי? אני נולדתי בדווינסק. לפני השואה, הייתי ילד קטן בדווינסק. אמר, נו, אבל היום אתה לא דתי, למה אתה שם את התמונה של הרב הזה? אמר, אני אספר לך. הוא אומר שהיה להם שם נהר גדול, שהתחיל לזרום, והיה כמו צונמי. ובאו לפני הגאון רבי שמחה מדווינסק ואמרו לו, רבי, הנהר התחיל לעלות על גדותיו, ועוד רגע הוא כבר יבוא לכיוון הבתים ויכול לשטוף בר מינן את הכל. מספר אותו יהודי שהיה נוכח במקום, אומר, היינו ילדים. אומר, מאיר שמחה לקח איתו את המקל, את המטה. הלך, הלך עד שהגיע ממש על יד גדות הנהר, שהתחיל כבר לעלות. עשה פס, ואמר, אני גוזר עליך, בכוח התורה שאני לומד אותה, שאין לך רשות לעבור פה. ואם תעבור, אתה תתייבש. באותו רגע, הנהר התחיל לעשות רוורס וחזר לגדותיו. בלי שמות קודש, בלי זריקות קמיעות, בלי השבעות, מלאכים, נטו, כוח התורה. ורב חנן וסרמן אמר, שכשהיינו כמה פעמים החפץ חיים, שהוציא דיבוקים לאנשים, אמר רב חנן וסרמן, זה לא היה על ידי שמות קודש וייחודים. הוא אומר, הוא פעם שאלנו את אחד הדיבוקים, אמרנו, איך אתה ככה? אמר, רק אני שומע את השם של החפץ חיים, אני בורח ממנו, בורח מהמקום. למה? כוח התורה. כוח התורה זה מעל הכל. מורבי סיפר לי, שפעם היו אצל רבי מסעוד אלפסי, אצל בבא סאלי. הוא אומר, והוא אמר להם, אני אקח אתכם עכשיו למקום שאני אראה לכם דבר פלא פלאות. מה? אומר, הלכו, ואז מחפש מקום, אומר, הנה פה, מה? הוא רואה הכל להסביע, אומר, איך יכול להיות?
הוא אומר, אני לפני שבוע נסעתי עם בבא סאלי, וסידנה בבא סאלי רצה לטבול, ובדרך, זה לא היה מקום של עמק המעיינות כמו פה. אז הוא אמר לו, הנה, תעצור לי פה. הוא אומר, ואני ראיתי את בבא סאלי טובל פה, והיה מעיין, ועשיתי סימן. הוא אומר, אין שום מעיין, אין שום דבר. כשהיינו אצל הרב דרזי, היינו ילדים. גם בתור נערים. החם שמואל דרזי עליו השלום. שמעו סיפור נורא. הוא אומר, הם היו נוסעים הרי, פעם בשנה, היו נוסעים לקברות צדיקים בצפון, בגליל. אבל לא יום אחד, כמה ימים נוסעים. היה כמה קבוצות. היה קבוצה של הגאון המקובל, החם סלמן מוצפי. היה קבוצה של הגאון החם רבנו יעקב מוצפי עליו השלום. והיה קבוצה של הגאון המקובל, חכם יצחק כדורי, ואיתו היה חכם שמואל דרזי ועוד חכמים. ואחר כך היו נפגשים במירון. אבל הם היו שלוש קבוצות האלה מירושלים. והרב שמואל דרזי סיפר שהרב כדורי, כולו היה צימוק הרי, אנחנו זוכרים אותו, כולו היה מקל הרי, כל הורידים היו רואים לו. והיה מבוגר. וכל פעם מגיעים למקווה הארי, והוא טובל. לא דקה ויוצא. ולא כמו היום, אז באמת מקווה היה קר, היום לא תמיד זה קר. היום זה קריר, לפעמים זה קר מאוד, תלוי מתי אתה בא, באיזה שעה, תלוי אם תבלו הרבה אנשים, אם תבלו הרבה אנשים אז כבר המים כבר נהיו פושרים. הרב כדור היה מגיע, פושט מחלצותיו, וטובל, כוונות, ועוד טבילה, ועוד טבילה, ועוד טבילה. והרב שמואל דרזי מאוד פחד שהרב לא יתקרר, שהרב יצחק כדורי לא יתקרר. אז הוא אמר לו, חכם יצחק! אמר, כל מיני היה צוחק. אמר לו, איך אתה טובל? אמר לו, מים קרים. אמר לו, מים קרים? אמר לו, טוב, אתה פעם הבאה שאנחנו נבוא ונטבול, תגיד לי אם המים קרים. אני מבטיח לך המים חמים. טוב. הרב דרזי זכר. לשנה אחרת הגיעו למקווה הארי, מים קפואים היו. אז הרב דרזי אומר לו, כבוד הרב, אתה זוכר דיברנו? אמר לו, כן. אמר לו, תראה, כשאני אכנס למים, שים את היד שלך לפני, שים את היד בזמן שאני אכנס למים ותגיד לי מתי קר, מתי חם. טוב, אומר הרב שמואל דרזי. לפני שנכנס הרב כדורי, הכנסתי את היד, הכל קפוא. טוב, נכנס הרב כדורי למים, קורא לי. אומר לי, חכם שמואל, בוא תראה. סבתא אומר, תאמינו לי, מים רותחים היו. איך זה? אתה מבין? זה כוח התורה, זה אור החיים אומר. כל צדיק וצדיק שיעמוד אחר קבלת התורה יביא בידו שטר חום אחד לקופו לחלק לפניו. לחלוק את המים הם יכולים. לקחת ים ולהגיד לו תחלק לי, יכול לחלק לו. הזוהר כותב על פנחס בן העיר עצמו, גם כן, יש עוד בעוד מקומות. חלוק לי ממך, חלק לו ממך, ירושלמי דמי בהתחלה. חולין דף זין בבבלי, ירושלמי דמי בפרק ראשון. אז הכל נחלק, הם יכולים לשנות סדרי בראשית. על ידי מה? כוח, על ידי כוח התורה. הייתה אישה קשת רוח. כל הזמן, רוחות, מציקים, בלגן, מפחדת, פחד עצום ונורא. הלכה לפני הגאון רבי חזקאל לנדו, בעל הצלח. ונכנס לשיגעון, היא לא תתרפא עד שהנודע ביהודה יכתוב לקמיה. עד שיכתוב לקמיה. טוב, מה יכולים לעשות? צריכים עכשיו קמיה. והגאון הנודע ביהודה היה נגד קמיעות. כי אז היה בדיוק אחרי כל הרוח של שץ, אז היה פחד נורא. הנודע ביהודה אמר, תביאו אותה, נכתוב לה קמיע. אבל בתנאי, שהיא לא תפתח את זה כל החיים. טוב. הנודע ביהודה כתב שמה את השם שלו. יחזקאל לנדו, בשם השם נעשה ונצליח. קיפל את זה, שם לו שמות קודש לא כלום. אותו רגע האישה הרגישה בריאה. אתה מבין? פתחו את זה אחרי שנים, ראו, כתוב את השם של הרב. לא קמיעות, לא שמות קודש, לא סגול, כלום, כוח התורה הקדושה. שאדם יבין מה זה ותיק זר עומר ויקום לך. מה זה שהזוהר כותב בזוהר חדש וירד אף למד ג' שרב שמעון ברוחי אמר למלאך ההוא ההוא, אמר לו, אני גוזר עליך, אם אתה לא תצא מפה, אני אשלח אותך למקום איפה שעזה ועזהאל נמצאים, בערי החושך אני אזרוק אותך. ולא תוכל לחזור. הלך לקדוש ברוך הוא, אמר לו, ריבונו של העולם, כך אמר לי יוחאי, בן יוחאי. אמר לו, אל תתייחס אליו. אמר לו, לא תתייחס אליי, אמר לו. אמר לו, לא תתייחס אליי. באמת, אני אשים אותך שם, לא היה לו ברירה.
ביטל את הגזרה. מה זה כוח? מה הכוח? שמות קודש עשו? בלי שמות קודש, בלי השבעות מלאכים, בלי כלום. כוח התורה. שמעתי מפי נכד של בבא מאיר, שאמר להם, למה משפחת אבו חצירה נשארה? היה בכל יהדות צפון אפריקה, היו הרבה קדושים. אתה קורא בספרים, אתה קורא על הרבה קדושים, על הרבה חכמים, על הרבה משפחות שהיו גדולי עולם. הוא אומר, איך משפחת אבי חצירה נשארו ממש, אתה רואה, דור אחרי דור, כבר עוד מזמן רבי שמואל אלבז, לפני 500 שנה, עוד בזמן הרב האריה הם היו. משפחה מפורסמת, ועושה פלאים, דור אחר דור, לא רק בדור האחרון. הוא אומר, אמר להם בבא מאיר, דעו לכם, אנחנו במשפחה לדורותיה, לא השתמשנו בשמות קודש. הלכנו רק בכוח התורה. כל הכוחות שהתפללו וגזרו על אנשים, בלי שמות קודש. כוח התורה, בכוח התורה כך יהיה, בכוח התורה כך יהיה, בכוח אבותינו, בכוח התורה. הוא אומר, אבל משפחה דורותיה, אפילו שהיו צדיקים גדולים, השתמשו בשמות קודש, השתמשו בהשבעות מלאכים, השתמשו בכל מיני דברים. אז הזרע שלהם לא המשיך. תבין מה זה כוח של תורה. ואפשר להעריך בפרט הזה כל כך הרבה, אבל זה האמת, שזה כך. וכך אומר, ואפשר שזה נכלל בדברי אור החיים, שראינו שבוע שעבר, שאור החיים כותב בפרשת יתרו פרק כ' פסוק א', מה זה והשם האמירך היום? כי הרבה תועליות נמשכו מזה שפסקה זו המתן, וזה יסוד קניית הקדושה לעולם. וגם אור החיים הקדוש בפרשת ויתחנן, פרק ד' פסוק י', גם כותב, שעם ישראל שקיבלו את התורה, פסקה זו המתן, קיבלו יראת שמיים. קיבלו יראת שמיים. מה זה יראת שמיים? יראת שמיים זה לפחד לעשות חטא. אחר כך מגיעים לידי אהבה, אבל בלי יראה אין אהבה. אם אין יראה, אין אהבה. קודם כל צריך שיהיה יראה. יראת החטא, אחרי זה יראת הרוממות, בסוף אדם מגיע גם לאהבה, שזה הדרגה העליונה. אומר אור החיים הקדוש, היה האדם ירא השם. עם ישראל היה להם יראת שמיים, למה הקדוש ברוך הוא ציווה אותם, אמר להם שובו לכם לאוהליכם, מלמד שנתעברה כל אחד בבן זכר, כמו שכתוב בגמרא בשבת פתת עמוד ב' למעלה. הקדוש ברוך הוא רצה שהילדים כבר יהיו זקים, שאנשים יהיו טהורים, שאין בהם דבקות של זוהמת הנחש. אומר אור החיים הקדוש, לכן כל העניין שהקדוש ברוך הוא הביא קולות וברקים בעשרת הדיברות, זה היה בשביל שיזכו ליראת שמיים. כי למה האדם יש לו מניעה מהקדוש ברוך הוא? אין לו יראת שמיים. למה אין יראת שמיים? בגלל זוהמה. כמה שאנחנו מפרידים את הזוהמה, מלא נדבקים יותר ביראת השם. יראת השם היא אוצרו אין, אם לא, לא. לפי זה הסברנו, למה כשעם ישראל קיבלו את התורה, למה הם פרחה נשמתם? בשביל היה להפריד את זוהמת הנחש. בדרך הזו שכותב האור החיים הקדוש, עם ישראל פסקה זו המתן, אבל אחרי חטא העגל חזרה זו המתן, אבל לא חזרה כמו בתחילה, אלא אנחנו הרבה יותר טוב, וזה נחמה גדולה בשבילנו האור החיים הקדוש. זה מציאה יקרה מאוד. כך באותו דרך הולך תלמידו המובהק של האור החיים הקדוש. מי הוא? מרן החידה. מרן החידה בניצוצי אורות, על הזוהר בויקרא דף י"ד, כותב מפורש, הגם שעשו עגל, לא חזרה כל הזוהמה חס ושלום כבראשונה. מה הראיה? הוא מביא ראיה. הגמרא בעבודה זרה דף כ"ב עמוד ב' אומרת שעם ישראל לא חשודים על הרביעה, ואילו אומות העולם חשודים על הרביעה. מה היא נפקא מינה? האם הגמרא דנה, האם מותר לייחד בהמות נקבות אצל אומות העולם? האם מותר לקחת פרה, כלבה, וכן על זה הדרך, בעל חי, נקבה, ולשים אותו, להגיד לגוי השומר, תשמור לי על הבהמה. אומרת הגמרא, אסור, אסור לתת לגוי שישמור לי על הבהמות. למה? כי הגוי חשוד על הבהמות. גם נקבה אצל נקבה? כן, כך אומרת הגמרא מפורש, עבודה זרה דף כ"ב. אומרת הגמרא, ועם ישראל מה? מה לא, ישראל לא חשודים. למה? למה אלה חשודים ואלה לא חשודים? אומרת הגמרא, כיוון שעם ישראל עמדו על יד הר סיני, פסקה זו המתן, ממילא הם לא חשודים על הרביעה. כי מה זה, מאיפה זה בא בעצם? מהיצר הרע. מאיפה נמשך עוון העריות? מהנחש שבא על חווה. אבל עם ישראל עמדו על יד הר סיני, פסקה זו המתן.
אבל אומות העולם שלא עמדו על הר סיני לא פסקה זו המתן, עד כאן דברי הגמרא. אומר הרב חידה, נפלא מאוד, ההלכה הזו פסוקה, שישראל לא חשודים על יחודים בהמה. אבל אנחנו מדברים עכשיו אחרי את העגל, אז איך ככה נפסק להלכה? על כוחה שאפילו שהעם ישראל חטא בעגל, לא חזרה זו המתן כבתחילה. וכך כותב מפורש הגאון רב ראובן מרגליות, גם כן, גם בניצוצי הזוהר על פרשת בראשית דף נון ב', גם בספרו ניצוצי הזוהר על פרשת חיי שרה דף קוף חף וב, ועוד מקומות. אומנם, הראיה שלו היא ראיה ניצחת. אני בספר שלי, אני קצת דחיתי את הראיה הזאת, בפלפול, אבל לקושטה, הדברים שלו נראים דברים אמיתיים, דברים נכונים, מסתברים גם, וגם מנחמים אותנו להבין מה זה המעלה של עם ישראל. טוב, מה העניין של נשים? נשים עמדו על הדר סיני. פסקה זו המתן, לא פסקה זו המתן, כמה פסקה? אז באמת יש בזה דברים מפורשים בזוהר בפרשת חיי שרה, בדף קוף חבר עמוד ב'. והזוהר מסביר למה התורה אומרת מחשפה לא תחיה. למה התורה לא אמרה מחשף? למה בלשון עקבה? אומר הזוהר הקדוש, כי נשים מצויות אצל כשפים יותר מגברים. ככה מפורש בגמרא במסכת סנהדרין דף סמך זין, כך מפורש בגמרא בעירובין דף סמך דלת, כך כתוב בגמרא גם במסכת שבת דף פא, פסחים קוף יוד, קוף יוד א', סוטה דף חב ב', חולין דף זין, חולין דף קוף ה', הרבה מקומות מוכח שנשים התעסקו בכשפים. למה באמת האישה היא מצויה אצל הכישוף יותר? אומר הזוהר הקדוש, הועיל והנחש בעל חווה והטיל בה זוהמה, הרי שהנחש הטיל זוהמה באישה ולא באיש. נכון, בסוף האיש גם אכל, כי הרי הזוהר כותב בראשית דף למדבר שסחטה ענבים ונתנה לו. אבל כבר זה בא על ידי חווה, לא בא על ידי הנחש הראשון. הנחש הכשיל את האישה. אחר כך האישה באה והטיל ונמשך ממנה. זה כמו כלי, כלי ראשון, כלי שני. אתה מבין? בדיוק. אומר הזוהר, אומר הזוהר דבר יפה. לכן, מאיפה באים הרי כל כוחות הכישוף בעולם? מהמזיקים. מאיפה נבראו כל המזיקים, כל הכישופים, כל כוחות הטומאה? מהנחש, מהסמכנם, מהזוהמה. לכן, היות ושורש הכשפים בא מכוחות הטומאה מהנחש, לכן האישה היא קרובה אצל זוהמת הנחש יותר מהאיש. וזה הטעם, למה נשים מצויות אצל כשפים יותר מהאנשים? אומר הזוהר הקדוש, כשעם ישראל עמדו על הדר סיני ופסקה זו המתן, מכל מקום, עיקר מצוות התורה לא ניתנו לנשים, אלא לאנשים. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. לא כתוב בנות ישראל. למה? כי נשים פטורות ממצוות עשה של הזמן גרמה. אומר הזוהר הקדוש, לכן גם כשעם ישראל קיבלו את התורה, לא פסקה מהנשים הזוהמה לגמרי, והיא לא נטהרו כמו האנשים. על כן, בהכרח שנשאר בהם איזושהי זוהמה. נכון, חטא העגל לא חטאו. לא חטאו בחטא העגל. אבל אפילו כשקיבלו את התורה, נשים, בגלל שאצליהם הם לא היה להם הרבה מצוות התורה, לכן הזוהמה לא נפרדה מהם לגמרי. זה חידוש עצום, אבל כך אומר הזוהר. ועוד, שאחרי חטא העגל חזרה זוהמתן. מה תגיד? נשים לא חטאו בעגל, נכון, אבל איפה הזוהמה תלך? אז היא נדבקה בשורש שלה, והשורש של הזוהמה באה מהאישה, לכן זה נדבק בה. ועוד, טעם שלישי אומר הזוהר, שאנשים באות מצד השמאל, ומדובקים בדין קשה, לכן עשית רחה, נדבק בהם הרבה יותר. זה הטעם למה נשים מצויות אצל הכשפים יותר מהאנשים. אומר הזוהר על כל פנים, מה מבואר שמה? שבמתן תורה שפסקה זוהמתן מהגברים פסקה כל הזוהמה, ואילו מהאנשים נשאר בהם איזשהו רשימו. אחרי חטא העגל חזרה הזוהמה, איפה היא נדבקה? נדבקה יותר אצל אנשים מאשר האנשים. לכן נשים היו משכן לקבל את הזוהמה. כך כותב הזוהר מפורש. בא הרמק באור יקר, פרשת חיי שרה, חלק ד', חלק ה', שער ד', סימן ג', עמוד עין זין. תראו מה הוא כותב. פלא פלאות. הוא אומר, לא יכול להיות בעולם שנשים חזרה זו המתן. כי כשהגמרא אומרת, עם ישראל פסקה זו המתן, הגמרא לא חילקה בין גברים לבין נשים.
מה אמרת? כתוב, וזאת התורה אשר שם למשה לפני בני ישראל? בני ישראל בכללם גם בנות ישראל. מה התורה תגיד? לפני בני ישראל ולפני בנות ישראל? אתו נשים, לא מברכות ברכות התורה כל יום, גם מברכות ברכות התורה, גם להם יש את המצוות שלהם, גם להם יש להם את החלק שלהם. והאמת הוא שגם אישה הייתה צריכה לקיים את כל התורה כולה. אלא מה? כתוב בריטווה שבגלל, במסרת קידושין, שלמה אישה הקדוש ברוך הוא פטר אותה? בגלל שבעלה לא יכעס עליה. אתה מבין? היא תגיד לו, התפללתי ערבית במניין, הלכתי לשיעורים, הלכתי פה, הלכתי שם. תעשי את המצוות שלך. איך באו נשים לרב שך בעשרת ימי תשובה, קבוצה גדולה של נשים, אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו רוצים חיזוק לקראת הימים הנוראים, מה הרב מציע לנו לקבל על עצמנו? אמר לה, חכו, שבו פה, שבו פה. 40 דקות יצא, הביא להם עוגה ככה שהוא עפה אותה בזמן הזה, אמר להם, תופו עוגות לבעלים שלכם. תפנקו אותם, שיבואו לבית, שיהיה אוכל בצהריים, שיהיה אוכל חם, שיהיה אוכל טוב, ולא יש נשים. אני פעם בשבוע מכינה. מתי? אני מכינה רק לכבוד שבת. בשער השבוע הילד, הבעל אתה רואה אותו. יום אחד אתה רואה אותו בסטקיה. היום השני אתה רואה אותו בשיפודיה. היום השלישי, תמיד הוא עושה בסוף את אשתו על השיפודיה. איזה מין דבר זה? יום אחד פיצה, יום אחד, טוב, אפשר, פעם בכמה זמן, אבל כל שבוע ככה, איך גברים ככה חיים? איך אי אפשר? צריך שיהיה אוכל בבית. צריך שאישה תכין אוכל טוב. אבל אם אתה שולח אותה לעבודה כל יום, משבע בבוקר עד 4-5 בצהריים, מה אתה מצפה שמה? שהיא גם תביא לך ילדים, והיא גם תעבוד קשה, וגם אי אפשר, זה לא עובד ככה. אתה מבין? יש נשים מיוחדות שלפני שיוצאות כבר האוכל מוכן, אבל איפה? זה חידות. צריך שהאישה יהיה לה יישוב הדעת. זה לא ככה. אז הרמק אומר שהכוונה הייתה זה לשלול את הגויים. מה שחזל אמרו בשעה שישראל קיבלו את התורה, פסקה זו המתן, זה הכוונה לשלול את, את הגויים, לא לשלול את הנשים. אתו נשים לא באו חיה, כך הוא אומר. אלא מה? הם לא נתהרו כמו האנשים, אבל מי פה להגיד שלא פסקה זו המתן? טוב, ככה הוא מסביר הרמק. בא הרב חידה ואומר, למה באמת אחרי אבון העגל חזרה זו המתן לנשים? הרי נשים לא חטאו, כמו ששאלנו מקודם. אז הרב חידה כותב שם בנוצוצי אורות, הוא אומר, כי לעולם נשים לא היו באמת צריכים להתאפס בהם הזוהמה, כי הם לא חטאו בעגל. אומר הרמק בשם רבי אברהם גלנטי, באורו על הזוהרי חמה, שרבי אברהם גלנטי אומר, עם ישראל כשחטאו בעגל, לא היה צריך להתאפס הזוהמה בנשים. אבל למה כן נתפס? כי נשים לא מיחו. לא מיחו בהם. והגמרא אומרת בסוף פרק במה בהמה, בשבת דף נון דלת ודף נון ה, שכל מי שלא מוחה, עבו נתפס בו. היה להם למחות, למה הם לא מחו? היו צריכים למחות. כך כותב רבי אברהם גלנטי. אבל, הרב חידה לא מסכים עם התירוץ הזה. הראיה הוא אומר, הוא אומר, יש לך הוכחה, תוכחה יותר מזה שכשבאו אליהם ואמרו לאנשים שלהם, תביאו לנו את הנזמים, מה עשו? לא רצו לתת. אז אין לך תוכחה יותר מזה. אז מה, למה אתה אומר, רבי אברהם גלנטי אומר, שנדבקה זוהמה בנשים, בגלל שמה? בגלל שהם לא הוכיחו אותם. ככה, רב חידה לא מסכים עם, עם רבי אברהם גלנטי. אז מה הוא מתרץ? הוא אומר באמת שנשות המדבר שלא חטאו בעגל לא היה בהם זוהמה. כשהם נכנסו לארץ ישראל, אז כשנכנס בהם הזוהמה מהבעלים שהיו איתם, ואז התולדות נדבק בהם זוהמה. כך הוא כותב. התולדות שלהם אחר כך מכוח האנשים נולדו בהם זוהמת הזכר. אבל הם מצד עצמם לא. לכן תראו שאישה תופסת תהילים, ישר תראו אותה בוחה. היא באה לציון של רבי שמעון ברוך הוא, היא באה לכותל, ישר אתה יכול, אתה יכול לעמוד ליד העזרת נשים, לשמוע כמה דמעות יש שם, כמה בריאות. אבל אתה, עד שיוצא ממך איזה טיפה של דמעה, אם לא הבוס זרק אותך מהעבודה, אם לא יודע מה קרה, אתה נשאר אליהם אבן! למה? כן, אבל כל היד של רציונלי וזה, זה פחות מדבר, יותר מדבר פה כמה יותר זוהמה, כמה פחות זוהמה. אומר הרב חידה, הפוך, האישה נכון הטיל בזוהמה, אבל היא לא חטאה בעגל, אם היא לא חטאה בעגל, אז היא נתקנה יותר. טוב, יש עוד הרבה מה לפלפל, והגענו עכשיו לעניין של הגרים. גרים. מה אם הם גרים ומה אם הדורות הבאים? אז קודם כל, אלה שהיו דורות הבאים, יש כמה דרכים איך להסביר. כל עם ישראל
שעמדו על הדר סיני ופסקה זו המתן, זה לא רק לאותו הדור שהיה שם, אלא באמת כל הנשמות, וכך כותב המהרש"ל גם, כל נשמות ישראל בכל הדורות עמדו על הדר סיני. כך כותב המהרש"ל בשבת קוף ממבב, כל דורות העתידים לבוא היו בכלל את אשר ישנו פה עמנו היום ואת אשר איננו פה עמנו עומד היום. את אשר ישנו פה, אלה שהיו בפועל. את אשר איננו פה, כל נשמות ישראל שעתידים להיוולד. אז ממילא, זה לא שאלה למה הגמרא לא אמרה, וכל ישראל של הדורות הבאים מה איתם. הגמרא כן שואלת, והגרים מה איתם. פסקה זו המתן, איך פסקה זו המתן? חייב שלא יהיה זוהמה. איך הזוהמה, מה הזוהמה המשיכה? אם הזוהמה המשיכה, לא היינו יכולים בכלל ללמוד ולהתפלל ולעשות שום דבר. חייב שיהיה איזה פירוד. זה יפה מה שאתה אומר, זה נכון גם מה שאתה אומר, אבל זה דרך שכותב אותה המהרש"ל. המהרש"ל כותב שבאמת שעם ישראל עמדו על הדר סיני, פסקה זו המתן, כל נשמות ישראל. כל נשמות ישראל היו באותו מקום, באותו הזמן. כך כתוב במהרש"ל. השפת אמת כותב, שברגע שפסק הזוהמה מהאבות, ממילא פסק הזוהמה מהבנים. כי אם לאבות אין, אז איך יהיה לבנים? כך הוא אומר בדרך יותר פשוטה. אני חושב שזה הסבר פשוט בדברי הגמרא המפורסמת בסנהדרין מ"ד בראש העמוד. מ"ד עמוד א', שהגמרא אומרת, ישראל שחטא, אף על פי שחטא ישראל הוא. מה פירוש הגמרא הזו? הסברנו בסייעתא דשמיא כך, ש... שם ישראל שקיבלנו אותו במעמד הר סיני לא פוסק מאיתנו לעולם, וזה לא משנה מה אדם עשה. אפילו אדם חטא, יש לו תיקון. למה יש לו תיקון? כי פסק ממנו הזוהמה. הזוהמה היא מפרידה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל בגלל שקיבלנו את התורה, אז התורה יש לנו כוח בתורה הקדושה שקדמה לעולם, והתשובה שקדמו לעולם, כמו שכתוב בפסחים נ"ד נדרים למתת ועוד. אז ממילא, כל אשר בשם ישראל חונה, ומתי קיבלנו את שם ישראל? במתן תורה, הרי לדעת הרבה מהראשונים, עד מתי היה לנו שם של בני נוח? עד שקיבלנו את התורה, ברגע שקיבלנו את התורה, קיבלנו שם ישראל. ואם אנחנו עם ישראל, ישראל שחטא, אף על פי שחטא ישראל. למה? כי פסק מאיתנו הזוהמה. אז אין שום מחיצה שיכולה להפריד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שנבין כמה המעלה שלנו. טוב, יש פה עוד אריכות גדולה בעניין הגרים, הרבה הרבה עריכות יש מהזוהר בויקרא בדף י"ד ורמק, וגם איך האבות הקדושים, מה קרה איתם מהאבות הקדושים. הרמק אומר שאברהם אבינו בשעה שעמד באור כסדים פסק ממנו הזוהמה. אתה מבין? אז אם פסק ממנו הזוהמה, אז איך נולד ישמעאל? יש פה עוד הרבה הרבה עריכות, הערכנו בזה. אז רק לסיום, עכשיו אי אפשר לבאר את הכל. יש מי שרצה לחלק בין גרים שקימו שבע מצוות בני נוח לבין שלא קימו שבע מצוות בני נוח, גם לגבי המתים שאחרי ההזכל, יש פה עוד הרבה הרבה דברים, אבל נסיים היום בדבר אחד נפלא מאוד שכתוב במדרש תנחומה, ועל זה נוסיף פרק קטנה ממש, אנחנו מסיימים כבר. כתוב אצל דוד המלך שכל לילה הוא היה שר לקדוש ברוך הוא. למאן דאמר בגמרא בברכות, דף ג' עמוד ב', כל לילה, מחצות הלילה, מה הוא היה עושה? שר. פלא פלאות. מחצות לילה, דוד המלך עומד ושר. וזה הפירוש הפסוק, חצות לילה, אקום להודות לך על משפטי צדקך. מה היה דוד המלך משורר ומשבח את הקדוש ברוך הוא? לא כתוב בגמרא. כתוב משבח את בורא עולם. כתוב למה? לא כתוב. עכשיו, ההנהגה הזו שדוד המלך עשה, לא ראינו אצל אחרים לפניו? שהיו משוררים לקדוש ברוך הוא כל הלילה? הרי לך מתמיד גדול כמו דוד המלך. עכשיו, קודם כל זה פשוט שהוא היה עושה את זה לכאורה רק בימות החול ולא בשבת. למה? כי בשבת הגמרא אומרת שהוא פחד, שהוא לא ימות. אז מה היה עושה? היה עוסק בתורה 24 שעות. כך כתוב בגמרא בשבת הפלמת. טוב? אבל בימות החול זה ודאי שהוא היה רק כל הלילה שר לקדוש ברוך הוא מחצות עליו, עד חצות עוסק בתורה, מחצות שר. מה הוא שר ולמה דווקא הוא שר? זה מאוד דבר פלא. מדרש תנחומה כותב בפרשת בעלותך סימן יוד. אומר המדרש תנחומה, בועז
היה גדול הדור. זה מפורש בגמרא בבבא דף צדי א'. גדול הדור היה בועז. כשבועז היה באותו הזמן בן כמה היה אומרים רבותינו? בגיל 400. כן מופלג. הקדוש ברוך הוא משאיר אותו חי בשביל שהוא יתחתן עם רות. באותו הלילה שהולכת רות לגורן הסעורים, לגורן, ורואה שם את בועז, מה היא עושה? שוכבת מרגלותיו, ותשכב מרגלותיו. בועז גדול הדור היה, יושבת על ידו, שוכבת על ידו, אישה צעירה מואביה. אף אחד לא נמצא שם בחדר. בועז גדול הדור, באותו רגע שמרגיש שאותה אישה שוכבת על ידו, הוא שואל אותה, מי את? אומרת לו, ואנוכי, רות אמתך, אני האמה שלך, אני השפחה שלך. אומר הפסוק, וילפת האיש, מלמד, שבשרו נעשה. כל הלילה, אומר המדרש רבה ברות, שש שעות, היה בוכה את בועז לקדוש ברוך הוא, ואומר ריבונו של עולם, אני פה לבד, היא זאתי לבד. מה אפשר לעשות? ברגע אחד יכולים לחתום. כל הלילה היה בועז מתחנן לקדוש ברוך הוא, נשבע ליצרו שלא ייכנע, ושש שעות כל הלילה מחצות היה בוכה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם תציל אותי שאני לא אקשל בה. עכשיו ברגע שאתה גדול הדור, בא אליך בחורה, אליך לבית, לשטח שלך, אתה גדול הדור, הדבר הכי פשוט מה לעשות? לקלל אותה. היא מרשעת, מה את עושה פה? את באה להחתי אותי. אומר המדרש, במקום שבועז יקלל אותה ויגיד לה את אשת פוטיפה, מה הוא עשה? בירך אותה. תביא רות, חומשה חומשה תורה. מה הוא אמר לה? ברוכה את תהיי להשם. אתם זוכרים את הפסוק הזה? בירך אותה, אמר לה תהיי ברוכה להשם. הנה, ויהי ושוכבו וכו', ואז תשכב מה, ויהי בחצי הלילה ויחרד האיש וילפת. פלא פלאות. לא סתם הגמרא אומרת בסנהדרין י"ט עמוד ב', תוקפו של בועז על ותנותו של יוסף. תבינו מה היה בועז, איזה מסירות היה צריך. בזוהר כתוב בפרשת לך לך בדף צדי ג' שם, הזוהר אומר שבגלל זה זכה בועז למלכות, בגלל שהוא שמר את היסוד, בגלל שבאותו לילה הוא שמר על קדושת הברית שלו. ויוחה, אומר הזוהר, אומר הפסוק, ויהי בחצי הלילה ויחרד האיש ולפת, והנה אישה שוכבת מרגלותיו, ויאמר מי את? ותאמר, אנוכי רות אמתך, ופרסת כנפיך על אמתך כי גואל אתה. ויאמר, ברוכה את להשם ביתי. אומר המדרש תנחומה, היה אדם, היה דוד, היה בועז, לפי הגדולה שלו בקדושה ובתורה, והגדול הדור, היה צריך לברוח ממנה, צריך לזרוק אותה לכל הרוחות, לקלל אותה. אם היה מקלל אותה, קהילת חכם, אפילו על חינם בה. לא היה יוצא דוד, לא היה יוצא משיח, מאיפה היה בגאולה לעם ישראל? מה עשה השתבח שמו בועז? במקום לקלל אותה, מה אמר לה? ויאמר, ברוכה את להשם ביתי, מצא בנקודת זכות. אומר המדרש, ובשביל כך בועז זכה להתחתן למחורת עם ברות. בועז מתחתן עם רות, מביא עשרה, כמו שהגמרא בכתובות דף זין עמוד ב' אומרת, ומתחתנים. היא נמצאת איתו לילה של אחרי החתונה, נפקדת ממנו בפעם ראשונה, למחורת, יושב בסתר עליון, בועז מוסר את נשמתו לשמיים. שבעת ימי חופה של רות, היה שבעת ימי אבלות שלה בר מינן על בעלה בועז. כן? מלילה אחת מה זכתה? את מי הולידה? את משיח השם, את דוד המלך. לא סתם נקראת אמא של מלכות. אומר המדרש תנחום, הדבר עצום, מי שיתבונן בו, כמה דברים יכול ללמוד מזה.
בועז היה צריך לקלל אותה, במקום לקלל אותה, בירך אותה. על זה היה דוד המלך משורר כל לילה, כל הלילה, מכל ימות חייו, אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תודה רבה לך, שנתת בליבו של בועז לברך את רות, במקום לקלל אותה. ולכן אני זכיתי לצאת דוד המלך. זהו היה משורר, ועל זה בעין הנודעה כל לילה, כל לילה, כל לילה שירות ותשבחות. על פי זה הסברנו דבר נפלא לעתיד לבוא. מה עושה דוד המלך? בקוס של ברכה, הקדוש ברוך הוא מעביר את זה לאבות הקדושים, עד שמגיע לדוד, כולם מסרבים, כשהוא מגיע לדוד אומר לו, טול וברוך, אומר דוד המלך, אני אברך, ולי נאה לברך שנאמר, כוס ישועות תשא, ובשם אדוני יקרא. למה דוד המלך אומר, אני אברך ולי נאה לברך? כי דוד המלך אומר, אם לא היה בועז מברך את רות, אני לא הייתי יוצא בעולם. וממילא, מה אני עשיתי בעבור זה? כל החיים שלי הייתי מברך אותך, אומר ספר התהילים, משבח אותך הקדוש ברוך הוא. אומר, בורא, אומר דוד המלך, אני אברך ולי נאה לברך, כי אני משבח אותך על זה. לפי זה תבינו למה הגמרא אומרת בברכות דף זין ובבא בתרא י"ד, מהי רות? שיצא ממנה דוד שיריבהו לקדוש ברוך הוא ותשבחות. כל המציאות של דוד המלך זה בשביל רות. והגמרא אומרת הרי שעל המשקל של הכוס של הברכה, כמניין רוויה. רוויה זה רות, רות, רות רוויה. למה? שיריבהו לקדוש ברוך הוא ושירות ותשבחות. כלומר, כל המציאות בעצם של דוד המלך זה היה שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. לכן, כשהיא הלכה רות ולקטה את השיבולים, כמה היא הביאה איתה? שישה שיבולים. הגמרא אומרת בסנהדרין צדיק ג', תדע לך, שש האלה זה שש ברכות שבירך אותה בועז, שעתידים לצאת ממנה שישה גדולים. ביניהם, דוד המלך. שוב רואים שמטבע של ברכה, גם בשישה האלה, השיבולים שהיא הביאה, גם שם החז"ל אמרו שהוא התכוון לברך אותה שש ברכות. זה היה שש שעות. פעם הסברנו לכם שזה השש שעות שהוא בכה לקדוש ברוך הוא. אבל רואים פה דבר עצום. רואים פה שהשמחה של דוד הייתה בשירות ותשבחות על שבועז היה מברך את רות. כמה אנחנו יכולים ללמוד מזה לחיים? אדם רואה משהו, לא להסתכל על זה בעין רעה. לפתוח את העין טובה. כתוב אצל תמר, ותשב בפתח העיניים. אצל רות מה כתוב? שהוא אמר לה ללקט בשיבולים, נכון? איפה את הולכת? מה בחורים? את הולכת לבד? בואי, בואי תלקטי איתנו. למה? מה הוא אמר לה? עינייך בשדה אשר תלקטו. עינייך בשדה? איפה העין הרמה? אתה לא חושש לעין הבישה? הוא ראה אצל עין טובה. הוא ראה אצל צניעות. האדם שיש לו עין טובה, להסתכל טוב על השני. לשמוח בשמחה של השני. להודות לקדוש ברוך הוא על כל הטוב, הנגלה והנסתר, שאין סוף על הנגלה. תבין, יום חמישי האחרון, נכנסתי לבית המדרש, כשיצאתי מבית המדרש, פשוט אני רואה מונית, הוא לא רואה, הוא לא ראה. שלושה ילדים קטנים, אני אומר לכם, בני שלוש, שנתיים, ארבע, היו אח, בשתי החיות שלו, קטנים, ממש, ממש קטנים, תינוק. עוברים שמה, עוד שנייה, ממש, היה כפסע בינם לבין השם ישמו. אז הבעל מונית לא ראה שהוא כמעט דרס אותם, הילדים לא ראו בכלל שקרה משהו, והקדש ברוך הוא, אין סוף נגלה, בנסתר ובנגלה, והיה שם איזה חוסיד, אחד צעק, מה היה בעל מונית? אמרתי לו, אדוני, הוא בכלל לא ראה, אתה צועק עליו, בכלל לא ראה כלום. הוא לא ראה שום דבר, לא לפני ולא אחרי, לא אדם שכבוב קומה. כמה ניסים הקדש ברוך הוא עושה איתנו? הטוב כי לא חלו רחמך, המרחם כי לא חלו, תמו חסדיך, הטוב כאילו חלו רחמך המרחם כאילו תמו חסדיך. כמה טובות, כמה השפעות, כמה שמחה הקדוש ברוך הוא משמח את האדם. אתה בא לבית, תודה לקדוש ברוך הוא, יש לך אישה בריאה. תודה לקדוש ברוך הוא, יש לך גם עם מי לריב לפעמים, גם זה טוב. תודה לבורא עולם, יש לך משהו, יש לך פרטנר, אתה לא לבד. כמה אנשים לבד? אתה בא ללמוד, אתה שמח בלימוד. תודה לקדוש ברוך הוא, תודה רבה לך השם שאתה נותן לי שמחה בלימוד.
ככה בכל דבר, שאדם יהיה לו עין טובה להסתכל, וזה הגדולה של דוד המלך. הגדולה של דוד המלך, לכן כתוב, כל טוב רואי. כל אומר את דוד המלך, כל מי שרואה דוד, אומר המדרש בפרשת אחרי מות כף, מי שרואה פני דוד, נזכר בתלמודו. כך כתוב במדרש. אדם רואה דוד המלך, ישר נזכר בתורה שלו. למה? כי דוד המלך כולו היה מברך ומשבח ומעלל. ועל מה הוא שיבח? אדם שפיזו אותו כל החיים. אמרו עליו שהוא ממזר, אמרו עליו שהוא מואבי, אמרו עליו שהוא נואף, אמרו עליו שהוא מתועב. הלך שמעי בן גרה, זרק עליו אבנים, אמר הוא חייב סקילה בכלל, אז הוא, כי הוא בעל אשת איש, כי הוא, ככה הוא חשב. והוא ראש הסנהדרין. זה לא היה קטיל קנה. שמעי בן גרה, גדול הדור היה. על מה הוא אומר דוד המלך? אומר לו, אומר עליו בר מינן. אבל דוד המלך הלך ושר, ושיבח את הקדוש ברוך הוא. אדם שמשורב ומשבח את הקדוש ברוך הוא, אז הוא מקבל את האור בהתנוצצות הזאת של דוד המלך. השם זכה אותנו, שנזכה להעביר מאיתנו את, את הזוהמה הזאת. הזוהמה שהיא מפרידה בינינו לבין התורה, היא מפרידה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, היא מפרידה בינינו לבינינו, בין כל עם ישראל. צריך להתנתק ממנה. איך? על ידי כמה שאנחנו נותן לדבק בקדוש ברוך הוא, לדבק בדבר הזה של עין טובה, לראות טוב כל אחד ואחד את החבר שלו. איך אומר רבי מאיר מיז'נסק? עד הרבה שנראה במעלת חברנו. להסתכל, אני משתדל לעבוד על עצמי בדבר הזה כל הזמן. תבין, אתה רואה מישהו מדבר בבית הכנסת, ישר אנשים חושבים להעיר לו. למה? אולי, מי יודע, אולי דווקא בדיוק הוא אמר משהו טוב, אולי הוא היה בדיוק דבר שנצרח, אולי היה דבר שמותר לו להגיד, היה דבר שחל. למה כל דבר להסתכל בשלילי? להסתכל בטוב, לראות טוב את האנשים, לראות טוב את עם ישראל, וככה שמתברך יראה אותנו, שאנחנו רואים טוב אחד על השני, ישלח לנו גם כן את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן, חזק.